אתם יודעים, הייתי מדבר על ההשתדלות, הייתי בקהילה של, בוועידה של הארץ השטוחה, הראשונה בישראל, בראש העין, היה שם עצום, מאוד טוב. בסוף הוועידה, בא אליי מישהו מצפת, הוא יבוא לפה לשיעור. מצפת. צפת, ראש העין, כמה זמן זה? שעתיים וחצי, הוא יבוא גם ליבנה. אחרי שסיימתי לדרוש, היה שם 250 איש. אחרי שסיימתי לדרוש, הוא בא אליי, אמרתי, ידע לך, אני מהאנשים הראשונים שכתב עליך, עליך כופר ביוטיוב, השמצתי אותך ביוטיוב, פירקתי אותך ביוטיוב, שאתה אמרת שהכדור, אנחנו לא חיים על כדור שהוא כדור, באתי לבקש לך סליחה עד לפה, ידעתי שאתה מגיע לפה, באתי לפה, רציתי קודם כל מעניין אותי גם שתבוא לשמוע אותך, ובאתי לבקש לך סליחה, עמד במעמד כולם בחוץ, אמר, אני מבקש ממך סליחה שהשמצתי אותך בתגובות. היום אני יודע, עם איזה חולצה הוא בא? פלט, חולצה של הארץ השטוחה. היום הוא בא עם החולצה הזאת, אומר, הבנתי, שכל ישר. לא, עכשיו אמרתי, תגיד לי, למה היה קשה לך לקבל את זה? הוא אומר, כי זה היה משהו חדש. אתה ילד בן 30, אמר לי משהו שמדענים כאילו אסטרומטים האלה ושקרונאוטים, אטרונאוטים, אסטרונאוטים אלה, שאיך אתה באת והפכת את כל היוצרות בשבילי. אמר, היה לי קשה. אחרי שהגבתי לך, הוא יבוא יספר את זה פה בעזרת השם, אחלה בחור. הוא אומר, אבל אחרי שהגבתי לך כך, חשבתי על זה. חשבתי ובדקתי וסתם השמצתי. איי, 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 איי. קשה להם, הם אומרים, מה, אנחנו רואים לוויינים, לא רואים שום לוויינים, שום כלום, הם רואים מזלט, מטוס זהיר ללא טייס, תשאלי אותי למה יש מזלט, אם יש לוויינים. יותר מזה, החיילים בעצמם אומרים, מה קרה לך, היינו בקרב עצמו בעזה, והיה לנו לוויין בתוך כל רגע שרואה אותנו, מתן גור עוד איש מפריך אותם ברגע, איך? תשמעו איזה יופי, תותח, איך הוא מפריך אותם? לוויין, כל כמה זמן הסתובב סביב כדור הארץ, לפי שיטתם, כל שעה, שעתיים, מגיע למהירות של 30,000 קמ"ש, מסתובב, ותמיד מצלם את הכל. מתן גורודי שואל את החייה, תגיד לי, איך אתה יודע לוויין עקב אחריך שהוא כל רגע מסתובב? איך הוא יכול לעקוב? הרי הוא כל רגע מסתובב. לא יכול להיות. הוא זז איזה קילומטר בשנייה. אז איך הוא עוקב? החייל הזה, לא, לא מלאן. מזלט, מטוס, צעיר זה לא טייס, הוא מצלם את כל הנעשה מלמעלה. כל מה שאתם רואים תמונות בגוגל זה לוויינים של בלוני אוויר. אין לוויינים! אין לוויינים בשום חלל כי אין חלל! המארזו כותב, שלחתי לכם את המארזו, תביא לי אותו רגע. תביא לי את המארזו רגע, שלחתי לכם היום. תביא לי, כן. הראיתי היום למישהו לאיזה בן תורה את זה, אמר לי, יואו, אני תופס את הראש, מה זה? יואו, יואו, יואו. זה הכל פוטושופים של נאסא? כל פוטושופים. כל תוכנת מחשב. 4 שעות עובדים על זה, מעגלים לך ואתה נהיה עגול. חבר'ה, השיעור קצת ארוך היום, יש הרבה דברים לדבר, מי שצריך לצאת, שייצא, אני מוכל לו מראש, מחול. אבל אם... מה זאת אומרת, יש לך לרף הכוכבים, הירח, כל איזה? לא, הם שם נמצאים, ברקיעים. אין חלל שאפשר לצאת לאיזה חלל. הם נמצאים ברקיע השני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, אבל אתה לא יכול לצאת, יש תחום. תן לי רגע. סוף האטמוספירה, יש מים. אין מעבורת, חיים שלי, אין מעבורת. אין מעבורת, יש מעבורת על הרצפה. אומר המארזו, המקור הוא. אני לא יודע מה השם שלו, זה בלי נדר אני אגיד לך פעם הבאה, אבל זה אחד המפרשים על מדרש רבה. מדרש... לא, מערכו זה הרב חיים ויטל. מדרש רבה סדר בראשית פרק פי וב, א' י' ז'. אומר המערזו, אומר ככה, דעת חזל, בעניינים אלו ידוע, שהם סוברים שהארץ בכללה עם ים אוקיינוס, הוא שטחית. על המדרש. וקצוותיו מגיעים עד הרקיע. איפה המפתחות של האוטו? תביאו לי, אני לוקח את הדיין עד הסוף. אני עכשיו פותח את זה. תראה להם, אני אביא לכם מודלים של הארץ השטוחה. אלי אקספרס, $1, הזמנתי לנו בעזרת השם. אתם רואים? זה מה שאנחנו חיים, זה הארץ השטוחה, זה הרקיע. הרקיע, בבקשה, מצלמה, אוהב אותך, אוהב אותך. מה האינטרס שלהם? רגע, זה אתה עכשיו 10 חודשים, לא ארגיד לך פה עכשיו ביום אחד. אומר ככה, זה הרקיע, מגיע עד חומות הקרח. אומר המארזו, וקצוותיו של הרקיע, מגיעים, אם היה לי פה מקרן, בלי נדר, שבוע הבא נראה לכם את הכל, בלי נדר.
מקרן אלחוטי, לא צריך קבלים, אמן. מי שתרם את זה, השם, חסר עוד 600 שקל בדיוק, תרמו 2,300, כמה, 2,000? 2,000, לא יודע, חסר עוד 700 שקל, בעזרת השם, 2,900, הוא עולה של פיליפס, בעזרת השם. וקצוותיו, אה? פיליפס. לא רשת בל שם של בן אדם. וקצוותיו מגיעים עד הרקיעה, פסחים צד ג' והרקיעה, הוא כמו כיפה כדורית על הים. כיפה, כיפה שעליך, כיפה, רשום פורש. והארץ וכל היישוב שאנו רואים ויודעים, הוא מחצי העליונה של האוהל. והחצי התחתונה שקוע באוקיינוס. כדור שקוע, ארץ, כמו שאומר הגר"א, ארץ שטוחה, כיפה מעליה, אין חלל ואין כלום. נכון, יש קושיות, יש שאלות, יש דברים שאנחנו לא יודעים לענות, נלמד. אבל יש מציאות, הארץ היא שטוחה. פשוט ביותר. אז אין לוויינים, רבותיי, להתעורר גם לזה. אני יודע שזה קשה, היה קשה גם לי, 3 חודשים הייתי בטראומה מזה שאין לוויינים, אבל מתעוררים למציאות, אין לוויינים. לכן, רבותיי, ההשתדלות שלנו זה למטה, ואז יפעלו למעלה. איך אני יודע? כתוב, אמת מארץ תצמח. מתי שיודעים את האמת על הארץ, אז מה יהיה כתוב? צדק משמיים נשקף. אני מקשה קושייה. כמו שבוע שעבר אתן לכם לחשוב. איך היה צריך להיות הפסוק? צדק משמיים נשקף. אמת מארץ תצמח. לא קודם כל אמת. על ידי שהקדוש ברוך הוא מסתכל, רואה שמשפילים את האמת. רואה שהשקר עולה. הורגים בני אדם, מתעללים בהם, אונסים בנות ישראל לעשות דברים לא טובים. על ידי שצדק משמיים נשקף, אז היה צריך להיות אמת מארץ תצמח. למה זה הפוך, תענו לי אתם? למה כתוב קודם כל אמת מארץ מלמטה, ואז צדק משמיים נשקף? איזה תשובה. בהתחממות הגלובלית זה קיים? איזה התחממות זה קיים? חלילה לנו לעשות זאת לפני אלוקים, השמש לא שינתה ממידתה. לא שינתה, שם מסמר פה, 365 יקרה פה המסמר. לא שינתה, אין דבר כזה התחממות גלובלית. יש זיהום אוויר שבני אדם נושמים, זה ודאי יש. זיהום אוויר שבאדם נושם, זה דברים לא טובים. אבל הזיהום אוויר לא יכול להרוס את השמש. לא יכול להרוס את הירח, לא חום וקור, שטויות. איך שולטים עליך? התחממות גלובלית. בא כמו רובוט, שם בפח הכתום. למה? התחממות גלובלית. חור באוזון, חור בראש של ביל גייטס בקרוב, אמן. מה אתם אומרים על הפסוק? אמת מארץ תצמח וצדק משמיים נשקף. אומר המלבים הקדוש, אומר המלבים, תשמעו מה אומר המלבים עליו השלום, איפה זה? אומר המלבים, איפה זה נעלם לי? שינת את דבר. מה, לא הבאתי את זה? איך לא הבאתי את זה? רגע, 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 הנה. אולם, אומר ככה, אולם לא כן רבותיי, העניין הוא בדיוק ההפך, ולכן דוד המלך דייק היטב במילותיו, כמו שהסביר המלבים, תשמעו טוב את הלשון. אמת מארץ תצמח, אומר המלבים, מדמה הדבר לצמיחת התבואה, הישועה של עם ישראל, מדמה אותה דוד המלך, איך שצומח התבואה, שיחברו בו השפע האלוהית עם ההשתדלות האנושית. אם אני לא אשים גרגיר רימון בארץ, האם ייתכן שיצמח עץ רימונים? לא. כי אם לא יחרשו ויזרעו ויכינו את הארץ להצמיח שדה תבואה, לא תועיל השפע העליונה מהטל והמטר. אני אתן לך טונות של גשם. אם לא תשים זרע באדמה, מה יצמח? קוצים. בסדר? רק אחר שהארץ מוכנת ונזרעת וצומחת, אז יריקו השמיים עליה טל ורביבים, וברכת השם תבוא. וכן הוא בעניין האמת. מה האמת עכשיו? איפה היא נמצאת? מושפלת. הרשעים שולטים. מה צריך לעשות? אומר המלבים, שכאשר האמת תצמח בארץ, איפה הארץ נמצאת? מי יושב בארץ? אנחנו בני אדם, מה אנחנו צריכים לעשות? להצמיח את האמת, שהוא על ידי זכות התחתונים שמשתדלים ללכת בדרך האמת ומצמיחים אותה, בזה יוכלו לקבל חסד השם עליהם, ואז
צדק משמיים נשקף. מה פירוש המילה צדק? לעשות משפט צדקה וחסד. צדק זה חסד. איך אנחנו מושכים עלינו את חסדו של השם יתברך עלינו? על ידי ההשתדלות שאנחנו דוגלים באמת למטה ומצמיחים אותה. לכן כתוב אמת מארץ תצמח. אתם רוצים שאני אסתכל עליכם, יביט בכם? תתחילו לזוז, תתחילו לפעול, תתחילו לדבר עם החברים, תעשו מחזיק מפתחות של הארץ השטוחה. הבאתי לכל התלמידים שלי, הזמנתי להם עוד 4 זה באוטו. הלכו עם מחזיק מפתחות של הארץ השטוחה. תתחילו להפיץ את זה, לא רק לשמור לעצמי. ראיתם כל מה שאמרתי לכם לרפואה, אני אומר לכם. הארץ השטוחה אומר לכם, יהיה עוד דברים אני אגיד לכם. גם לימדתי אתכם לחתוך, גם בלימדתי אתכם. אנשים עכשיו הולכים חותכים ככה, לא כמו שצריך לדבר עם אשתו, הכל, בכיף, לא צריך לחתוך את האצבעות. מכילה, אבל למה אכפת לי עם אשתוכה או לא? למה אכפת לי עם אשתוכה או לא? שמעת מה אמרת לי? אין התחממות גלובלית? ברגע שיש כדור, יש התחממות גלובלית. ברגע שאתה חי במקום שיש בו כיפה, סגורה, אי אפשר לצאת ואי אפשר לבוא, אין אבמים, אין חלל, אין מי שעוקב אחריך, אתה נתון רק ביד השם, אין מפץ, כי יש מערכת סגורה. הם טוענים שיש מפץ קימה, נבעיה איזה פיצוץ בחור באוזון לפני 15 מיליארד שנה, בום! התפוצץ! נברא, נברא את האתר. איך? על ידי הגלובליזציה. אבל ברגע שיש ארץ שהיא שטוחה, מה יש? כיפה סגורה, אין יוצא ואין בא. מה זה אומר? יש השם. חייבים להודות בקיום השם. עיקר המטרה של הכדור המתגלגל זה הכחשת הבורא. מי אומר את זה? החתם סופר. אומר החתם סופר, תורת משה, דברים פרק ד' פסוק י' פרשת ואתחנן אליאל, מה שמו של מי ששולח לך את החומרים האלה? תגיד לי שנשבח אותו ברבים ולשלוח לנו עוד סמים כאלה טובים. זה חדש. כן, זה חדש, החתם סופר. איך קוראים לו? אשר, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו אושר, שמחה, רוחנית וגשמית. בכל מעשה ידיו, אמן! ספר תורת משה, דברים פרק ד' פסוק י' פרשת ואתחנן. אומר ככה, אני אומר לכם, יש לנו את החתם סופר הזה, נגמר המודל ההליוצנטרי, כי אפשר להתווכח על המים, אפשר להתווכח על הכל. אם נוכיח דבר אחד, ובזה ננצח את כולם, שהארץ לא בתנועה, כולם נופלים, המודל ההליוצנטרי נופל. ברגע שנוכיח שהארץ לא בתנועה זה נופל, וזה מה שמוכיח חתם סופר. יש לפרש עוד על, מה, על פי מה דאיתה, דקופרניקוס, או זה הגלובליסט הראשון, קופרניקוס. אחד מחכמי העמים אמר, דהארץ סובבת לקבל אור השמש. זאת אומרת, למה הקדוש ברוך הוא, בריאה, מפה, צריך שקורא, למה מסתובבת לקבל אור השמש? כדי שבמקומות יהיה חם בעולם. זאת אומרת, מי עובד אצל מי? הארץ עובדת אצל השמש. בוא ניכנס למוח של קרומפיקוס וצ'יפסוס ונדע למה הוא חשב ככה. בסדר? זה לא סתם בא לו המחשבה הזאת, יכול להיות שזה תירוץ כדי לעשות פה איזה כפירה בשם, יכול להיות שזה מחשבה תאורה כמו שחשב החתב סופר. בוא נראה למה הוא חשב ככה. דאך עצם השמיים הטהורה יסווה וישמש את הארץ. פה יש חוטים, פה יש דברים לא טובים, אומר קרומפיקוס צ'יפסוס, אומר איך פה יד ואיך פה, איך השמש והירח וצבא השמיים הם הסתובבו בשביל הפחותים פה שבארץ. הרי מי יותר נותן כוח? השמש או בני אדם? השמש לפי דעתו. אז מי צריך להסתובב בשביל מי? הארץ צריכה להתגלגל בשביל מי? בשביל השמש. לא ייתכן שנשיא טראמפ ייסע לך אליאל באוטו. ראש ממשלה ייסע לך באוטו. ראש ממשלה, אני צריך שתביא לי מים מהמכולת. בושה. הוא צריך לבקש ממך. כך הוא אומר קונפליקוס. בסדר, קונפלקס. רגע. שעורם על הגלגל. מה קשור שעורם? מה אתה עכשיו מדליק אותי? אני קפקז, אני לא אוכלתי פסח שנה. מה, אל תזכיר לי שעורם, עושה לא טוב. מה אומר? מה זה שווארמה? יש את הדבר הזה שמחמם אותה. יפה, מי העיקר שם? השווארמה. השווארמה? היא הטעימה. היא הטעימה. בסדר, זה דווקא את מי שמתגנים, אבל השמש לא מתגן את אף אחד צדיק. בסדר? זה המחשבה טובה, אבל המחשבה טובה. זה טוב בשווארמה. יש איזה פה משהו? צמחוני משהו? אה?
אני אומר לך, אני לא אוכל בשר, אתה אומר לי, שמעוני, צמחוני יש. אה? בירושלים, מה זה בשר? בשר אדם? עוד מה את עושים? צמחוני, למה אנשים הולכים לצמחונים? לא, לא לשחוט פרות, למה? גלובליסטים! למה? מה? מה פתאום? צריך להרוג את הפרות, למה? הם עושות הפכה, הם עושות גזים, ואז זה הורס את השמש. אה? גז חממה. גז חממה, שאתה לא גלובליסטי! אה, נוציא אותך, נוציא אותך. אתה תמוע מזה, קח, קח, שתי הארץ שטוחה. תן לו מחזיק מפתרות, עליי. טוב, בוא נראה, תראו איך אתה מסופר שכל ישר, רבותיי, שכל ישר. אומר, דרך עצם השמיים התורה יצווה משמש את הארץ. ואחרים הביאו רעיה כנגדו. אחרים, גלובליסטים, לא הסכימו עם קורנפלקס. למה לא הסכימו איתו, מותיר? אם אני יורה חץ לעוף, יורה חץ לעוף, אני רוצה לשחוט עוף, עוף שנגיד נשר, רוצה לצוד אותו, נכון? מסתובב. שהכדור הזה מסתובב ב-1666, כמה עובר ב-5 שניות? עובר קילומטר או 500 מטר עובר בין זמן שאני זורק את החץ? לזמן שזה מגיע אליו, אז אם הארץ מסתובבת, איך אני יכול לפגוע? אומר חתם סופר, דים הארץ מסבב, איך אפשר שיזרוק חץ בעוף וישיגהו ויפול שם, כיוון שהארץ כבר השתנה מקומה? בסדר? על זה השיב קומפלקס, דיש נאמר, דארץ בכל אשר עליה וגם האוויר מסתובב. וזה התירוץ של הגלובליסטים שעולים אותם לגבי מטוס. לא, גם המטוס נמשך עם האוויר. בסדר, גם זה. שואלים לה איך הוא מהרדבול נחת באותו מקום שהוא עלה במשך 5 שעות? אומרים לא, הוא נמשך עם האוויר. מאיפה? הקונפליקס הזה. זאת אומרת, עיקר הראיה של קונפליקנוס הזה ממה? ממה? לא ייתכן שהגדול ישמש לקטן. בסדר? מה אומר לך אתה מסופר? אך, איזה מתוק. זהו, פירקנו את המודל יוצנטר, אחת ולתמיד, חתם סופר. החתן של הגאון רבי עקיבא איגר, נגמר, הוא שמע, צריך לקבור אותו. אמנם ראי אותה, מכוח השכל, שאינו רואי שישמש אלו לתחתון, הוא רק לפי דעות האומות. היה צריך להיות נכון, אשריך. תשמעו טוב. אבל לנו בני ישראל, עד רבה, אנחנו יודעים שאנחנו היהודים, בני ישראל, עד רבה. הארץ אשר בא בני אדם וישראל עם קדושו, הם תכלית הבריאה. מה אומרים הגלובליסטים? בוא נלך למרס, בוא נמצא איזה יקום, בוא נמצא איזה זה, אתם פה כלום. אבאמים, שמאבאמים, קפאמים, טפאמים, אתם כלום. אומר חתם סופר, זה מה שהם רוצים לעשות. אומר אבל עם ישראל עד רבה, אשר בא בני אדם וישראל עם קדושו, הם תכלית הבריאה. ובעבורם נברא העולם תבל שאנחנו חיים בו. וכל אשר בא, וגלגלי השמיים ושמי השמיים מסתובבים לצורך הארץ. נגמר, נקבר ההליוצנטרי. ואם כן, ראוי שישמשו שאר חלקי העולם לעולם התחתון, שמי נמצא פה בארץ? עם ישראל. אז מי מסתובב? שמש, ירח, גלגל המזלות, הם מסתובבים. וגם על ידי זה כל העולמות הם אחד ולתכלית אחד נברא, דלא כדעת אומות העולם שכל אחד הוא עולם בפני עצמו ולתכליתו נברא, וזה שאמר אשר חלק השם אותם לכל העמים, דאצלם הוא חלק מה שאין כן אצלנו הכל אחד, הריקים, כולם, למי עובדים? אותנו, עם ישראל. מי מסתובב, חתם סופר, זה כבר לא איזה גוי שאני מביא לכם, או איזה ראייה. חתם סופר, אומר לך ראייה חזקה, משמיד את המודל האלוצנטרי שמסתובב. ברגע שאני אומר לך בוא תגיד, רגע, רב, בסדר, כדור לא מסתובב. מה אני אענה לך? כל כדור חייב להסתובב. כל כדור חייב להסתובב. אז הוא לא מסתובב. כי זה לא כדור כמו גרמי השמיים. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, נגמר הסיפור, זהו, ארץ שטוחה, מדידה, ים, שטוח, נגמר, אמת מארץ יצמח, יוצאים מעבדות, זה המקור לצאת מעבדות, לא סתם נכנסתי לנושא הזה, כמו שאמרתי להם בוועידת הארץ השטוחה, לא מעניין אותי, תודה רבה לשם איפה ששם אותי, המטרה היחידה שזה המקור להתחיל לצאת מעבדות, זה המקור להבין, עובדים עלינו, מישהו פה, ערמומי, עכשיו לא כולם יודעים את זה, גם הרופאים שנותנים, לא כולם יודעים, יש אנשים שמנהלים את
את כל הדברים האלו. הרוב הרבה שוטרים, שוטרים טובים, הרבה אחיות, אחיות טובות, רופאים מעולים יש לנו, אבל הם מקבלים הנחיות מאנשים רעים. שוחד, אחד שוחד זה עבודה, אחד שוחד זה זה. המנהל של פוקס אומרים לו, אם לא יהיה ככה וככה, לא תקבל שום דבר, אז הוא לא עושה את זה בגלל שהוא אדם רע. הוא עושה את זה בגלל א', ב', ג', ד'. זאת אומרת, מישהו מנהל אותם על ידי מה? שקלים. מחר תרצה לקנות לילד שלך תרופה. לא תוכל לקנות אם לא תהיה בבית. צריך להיות בבית. סגר, יש לך טלפון, אתה בא עם טלפון לקנות. זה מה שהולך להיות. אנחנו רק בסוף 2022. זה אמור רק להתחיל ב-2025 הבעיות. ותראו כבר כמה דברים יש. הכל לטובה. אבל מה? אמרתי לך. צריך להתחיל לעשות השתדלות מלמטה. כדי שיהיה התעוררות מלמעלה גם בזוהר הקדוש שזה כתוב. שאם לא עושים עם ישראל השתדלות מלמטה, לעולם לא תהיה השתדלות מלמעלה. בעולם לא יתחיל הקדוש ברוך הוא להזיז עניינים, אם אנחנו לא נתחיל להזיז עניינים פה. מסופר, ובזה נסיים. מסופר, אתם יודעים, בזמן השואה, היו הרבה אנשים שברחו מהבתים שלהם, ולאן הרבה...